לחתונה בימינו מזמן לא היה. מחשבון צ'קים לחשבונות. ידע שמחשבונים יכולים לעשות משהו רועי. סוף סוף מדע שעוזר. לא פיזיקה, גיאומטריה, כל הגלגולי מוח האלה. כמו זה מדע. הוא זוכה פרס נובל. לחתונה בימינו מזמן לא היה. מחשבון צ'קים לחשבונות. ידע שמחשבונים יכולים לעשות משהו רועי. סוף סוף מדע שעוזר. לא פיזיקה, גיאומטריה, כל הגלגולי מוח האלה. כמו זה מדע. הוא זוכה פרס נובל. לחתונה בימינו מזמן לא היה. מחשבון צ'קים לחשבונות. ידע שמחשבונים יכולים לעשות משהו רועי. סוף סוף מדע שעוזר. לא פיזיקה, גיאומטריה, כל הגלגולי מוח האלה. כמו זה מדע. הוא זוכה פרס נובל. לחתונה בימינו מזמן לא היה. מחשבון צ'קים לחשבונות. ידע שמחשבונים יכולים לעשות משהו רועי. סוף סוף מדע שעוזר. לא פיזיקה, גיאומטריה, כל הגלגולי מוח האלה. כמו זה מדע. הוא זוכה